כמה דברים שחשוב לדעת על התביעה נגד ישראל בהאג, שלדעתי אינה מבוססת משפטית. מה זה בית הדין הבינלאומי בהאג, ומה ההבדל בינו לבין בית הדין הפלילי הבינלאומי? בעוד בית הדין הפלילי דן בתביעות נגד אנשים, בית הדין הבינלאומי דן בתביעות בין מדינות שמסכימות לדון בו. ישראל, אחרי השואה, חתמה על אמנה בינלאומית, בה היא נותנת את הסכמתה לדון בנושא רצח עם בבית הדין הבינלאומי, ועל זה התקיים הדיון. מהו פשע רצח העם? פשע רצח העם, הג'נוסייד, מורכב משני מרכיבים. מעשים חמורים, כמו הריגה או גרימת נזק פיזי חמור, הנעשים, וזה היסוד השני, מתוך כוונה להשמיד קבוצה אתנית, לאומית או גזעית, כולה או חלקה. הכוונה של המעשה, לצד המעשה בפועל, היא מה שמבדילה בין פשע של רצח עם לפשעים חמורים. מה לדרום אפריקה ולתביעה הזו? מבחינה משפטית, פסיקה של בית הדין הבינלאומי במקרים קודמים קבעה שעבירת הג'נוסייד היא כל כך חמורה עד שהיא מעניינן של כל מדינות העולם. ולכן, דרום אפריקה יכולה לתבוע את ישראל. מבחינה פוליטית, דרום אפריקה היא שותפה אסטרטגית של הפלסטינים במאבקה מול ישראל. בעניין הזה היא מהווה מעין פרוקסי של הפלסטינים. מה הטיעון נגד ישראל? דרום אפריקה טוענת שישראל מבצעת בעזה הפרות חמורות של המשפט הבינלאומי מתוך כוונה להשמיד את הפלסטינים, או לפחות חלק ניכר מהם. את יסוד הכוונה מבסס את דרום אפריקה על לקט של אמירות של פוליטיקאים, פרשנים וידוענים שקראו בפומבי להשמדת עזה, להטלת פצצות אטום עליה ועוד. לטענת דרום אפריקה, האמירות האלה משקפות את מדיניות ישראל. מה ישראל יכולה לטעון? מבחינה משפטית, התביעה ראועה. בפן המעשים, התביעה מתעלמת לחלוטין מהנסיבות שהובילו למלחמה, ומהעובדה שהחמאס נמצא בתוך האזרחים. היא מתעלמת גם מהעובדה שישראל עשתה מאמצים לפנות אזרחים משטח האש, ומהעובדה שיש עורכי דין שמייעצים לצהל בדבר חוקיות הפעולות. לגבי הכוונה, הפוליטיקאים שדיברו הם לא באמת חלק ממקבלי ההחלטות. הצבא ודובריו, כולל הרמטכ"ל, שר הביטחון ודובר צהל, אומרים באופן ברור וחד משמעי שהמלחמה היא בחמאס, ומקפידים בעת המלחמה על שמירת הדין הבינלאומי. מה התפקיד של השופט שנשלח מטעם ישראל, השופט אהרון ברק? הכללים של בית הדין קובעים שהמדינה הנתבעת יכולה למנות שופט מטעמה. השופט ברק מונה בגלל מומחיותו במשפט בינלאומי, ובגלל מעמדו האישי כאחד מגדולי המשפטנים בעולם. הוא ינסה לשכנע את השופטים לדון בנושא על פי כללים משפטיים אובייקטיביים. מה תהיה משמעות הפסיקה של בית הדין? הדיון העקרוני ייקח שנים. הדיון השבוע עוסק בבקשה לצווים זמניים. בשלב זה, בית הדין יכול להוציא מגוון של צווים. החל מצו כללי, המורה לישראל לפעול לפי המשפט הבינלאומי, דבר שישראל ממילא עושה, דרך צו לישראל שעליה למשל לדאוג להפסיק את האמירות המסיתות. אפשרות קיצונית ולא סבירה היא צו המורה לישראל להפסיק את המלחמה. גם במקרה שיינתן צו להפסקת הלחימה, אין כוח בינלאומי שיחוף על ישראל את קיומו של הצו. לעומת זאת, התוצאות של אי קיום הצו עלולות להיות חמורות. למשל, מדינות במערב אירופה ככל הנראה לא ימכרו נשק ותחמושת לישראל שיסייע לה להמשיך במלחמה שבית הדין הורה להפסיק אותה. החזית הבינלאומית היא עוד חזית שעימה ישראל מתמודדת במסגרת המלחמה, וגם בה עליה לנצח.